היום אנחנו מדברים על איגרות חוב. לדעתי נושא מאוד חשוב. לדעתי גם נושא מאוד מעניין. אני מדגיש את לדעתי, אבל אני מקווה שגם לדעתכם זה יהיה. אנחנו נדבר היום על איגרות חוב משני סוגים. הראשון יהיה מק"מ, השני יהיה איגרת חוב רגילה. ואנחנו נתחיל בשאלה מה זה אג"ח. אג"ח זה הלוואה. שמי נותן למי? הציבור ל... הציבור למישהו, נכון? הציבור למישהו. נשאלת השאלה מי זה המישהו הזה. אג"ח. אג"ח זה איגרת חוב, ואיגרת חוב זה איזשהו הסכם. הסכם שהוא האיגרת. ובעצם ההסכם הזה הוא להלוואה. צד אחד נותן את ההלוואה, זה בדרך כלל הציבור. הצד השני מקבל את הכסף, והצד השני זה יכול להיות המדינה, וזה יכול להיות חברות, שזה המקרה של אג"ח חברות. בדיוק כמו כאשר אנחנו הולכים לבנק ואנחנו עושים הסכם עם הבנק, הסכם הלוואה, יש לנו איזשהו הסכם, חתום, חוזה, משפטי. אותו הרעיון קיים גם באג"ח, יש חוזה משפטי בין שני צדדים, רק שהפעם זה לא הבנק שמלווה, אלא זה הציבור שמלווה. זה הרעיון הבסיסי של איגרת חוב. ויש הרבה סוגים של איגרות חוב. ואנחנו נתחיל ללמוד אותם לפי סדר. החשיבות של להכיר איגרות חוב היום היא מאוד גדולה, כי היום מכל ניירות הערך הסחירים, ההיקף הגדול ביותר זה של איגרות חוב. אם לוקחים היום את סך הניירות ערך, מניות, איגרות חוב, אפילו כל הנגזרים, החוב זה בהיקף הגדול ביותר. ממש משמעותית יותר גדול ממניות. וכמובן השואו הוא תמיד בכיוון של המניות, אבל המציאות היא שלהכיר אג"ח היום זה משהו מאוד מאוד חשוב. אז הדבר הראשון שאנחנו נתעסק בו זה מק"מ. מה זה מק"מ? מלווה קצר מועד. מלווה קצר מועד. מי מנפיק את המק"מ? מדינת ישראל. תנסו קצת יותר לעומק, מי מנפיק את המק"מ? בנק ישראלי. יפה מאוד. מתי התחילו? טוב, אז בואו אני אחזיר אתכם קצת בזמן. מנהרת הזמן. סוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80. המדינה בבלגן. יש כאן אינפלציה לא נורמלית. 1983 האינפלציה של 450% בשנה. תנסו לחשוב על זה, מה האינפלציה בשבוע. זה משהו באמת באמת לא נורמלי. כלומר, קיבלו את המשכורת יותר מפעם בחודש, כי אחרת הייתה מאבדת את כל הערך שלה. מה? החוב של ישראל, שהיום הוא כמה? מתוך התוצר כמו, באחוזים? החוב בתוצר הוא 70 ומשהו אחוז מהתוצר שלנו. זה החוב, כן? כמה הוא היה אז? לא, היה יותר מיוון, כן? היה מעל 140 אחוז חוב. המצב היה מאוד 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 לא טוב. ואז היה גם את עניין ויסות המניות. אם מישהו שמע את השם הזה, היה את הנושא של ויסות המניות, מניות הבנקים, כשהלאימו את כל הבנקים כי הם עמדו לפשוט את הרגל. ואחרי כל התהליך הזה, בשנת 84-85, ניסו להתארגן מחדש, עשו תוכנית ייצוב, והורידו את האינפלציה משמעותית. ההישג היה שב-86-87 הורידו את האינפלציה רק ל-15-17 אחוזים. זה היה הישג לא נורמלי. כן, היום מה האינפלציה? בערך 2 אחוזים. היעד הוא בין אחוז ל-3 אחוזים. אז זה היה מה שהיה אז. כלומר, המצב היה ממש ממש רע והצלחנו לייצב אותו. אחת הבעיות שהיו אז זה שבנק ישראל היה חותמת גומי. הוא הדפיס כסף למדינה מתי שהיא רק רצתה. וכחלק מתוכנית הייצוב ב-86 אמר, אחד הדברים היחידים ששונו בחוק בנק ישראל, זה שהפרידו את בנק ישראל, לפחות חלקית, בנושא הזה, מהמדינה. מה אמרו? אסור יותר להדפיס כסף.
ואז התחילו בכלי שנקרא מקם, מלווה קצר מועד, שזה היה בעצם הלוואה שבנק ישראל הנפיק בשביל המדינה כמובן, והרעיון של הקצר מועד זה שמקם הוא עד שנה, מקסימום שנה, ובדרך כלל מנפיקים מקם חדש כל חודש, כלומר יש בדרך כלל 12 מקם. כן, תכף נדבר על המספר, טוב, נגיע גם לזה. השליטה מרשימה. והרעיון היה בעצם לעזור למדינה לשלוט באמצעות המקם בכמות הכסף. עכשיו, כלכלה אתם לומדים. מקרו? דיברתם על השליטה בכמות הכסף? אז זה היה אחד הכלים, המקם, והוא מן הסתם עד היום. הוא אחד מהכלים המרכזיים לשלוט על כמות הכסף. ואנחנו לא נלמד את ה... בעצם את הדרך לתמחר מקם, אנחנו נלמד על איך נקבע המחיר המקם בפועל בהתאם לתשואה. כלומר, יש שני דברים שהם רלוונטיים במשק. יש את הריבית ויש את המחיר של המקם. אם אנחנו נדע אחד, אנחנו נוכל למצוא את השני. בסדר? וזה תכף יהיה ברור. למה? כי במקם אני יודע תמיד מה יקרה בסוף. מה יקרה בסוף? בסוף נקבל 100. זה תמיד 100, כן. בנק ישראל אומר לנו, בעוד שנה, ברגע שאני מנפיק, בדיוק בעוד שנה, אני מחזיר לך את 100. זה מה שכתוב בהסכם. השאלה היחידה היא לא כמה בנק ישראל יחזיר, אלא כמה אנחנו נשלם לבנק ישראל היום. זאת השאלה. ואם אנחנו נשלם לו היום 98, ובעוד שנה נקבל 100, אז איך אנחנו עושים כאן רווח? קנינו בזול, קיבלנו בחזרה ביקר. ההפרש הוא בערך 2%. כן. 98 שקלים בנק ישראל מקבל מאיתנו היום, זו ההלוואה. הרי אגח זה מלווה, זה הלוואה. ובעוד שנה אנחנו נקבל בחזרה 100. אז המאה נקבע כאיזושהי נקודת מוצא, והשאלה היא לא לפי מה נקבע המאה, אלא השאלה החשובה היא לפי מה נקבע 98. וזה נקבע לפי הריבית. אם הריבית גבוהה יותר, מה יקרה למחיר? הוא ירד. ככל שהריבית גבוהה יותר, אנחנו נהיה מוכנים לשלם היום סכום נמוך יותר. כן. בעיקרון זה באגורות, אבל אנחנו נניח, תמיד נקרא לזה 100 שקלים שאין לנו יותר פשוט לחשוב על זה. זה הרעיון הבסיסי. שאלות עד כאן. טוב. האם יש סיכון אגב בדבר הזה? לא. אז קודם כל יש. יש, אבל הוא מאוד קטן. ואנחנו נראה דוגמה של איפה קיים הסיכון. עד לא מזמן, אגח ממשלתי, תמיד נחשב כלא מסוכן בכלל. אנחנו ראינו בשנה, שנתיים, שלוש האחרונות, כל מיני מקרים מאוד מיוחדים, שבהם עשו תספורות מאוד מאוד עמוקות לאגח ממשלתיות. אבל כאן אני אראה לכם משהו נוסף, לא רק הסיכון של תספורת, אלא סיכוני שוק אחרים. גם לזה נגיד. לדבר הזה אנחנו קוראים PM, כלומר מחיר האיגרת בשוק. פי מרקט. כן, את המאה אני יודע בוודאות. שאלו מה זה PM, פי מרקט. פרייס מרקט. ואני יודע בוודאות שאני אקבל 100. השאלה היחידה היא כמה אני קונה היום. וזה לא צמוד למדד או משהו? זה סכום שאתה מקבל אותו בדיוק? כן. זה לא צמוד למדד, זה מה שנקרא איגרת חוב נומינלית. אין כאן הצמדה למדד. אוקיי. אז בואו נתחיל לראות מה הנוסחאות שאנחנו נתעסק בהן. את הפי מרקט אנחנו נקבע
באמצעות שתי נוסחאות, שהן בעצם משלימות אחת את השנייה. מה רשום כאן? רשום כאן 100 חלקי 1 ועוד הריבית i בחזקת days חלקי 360. זה החזקה. החזקה היא days חלקי 360. days, ימים. וזה שווה גם ל-100 חלקי 1 ועוד הריבית בחזקת חודשים, כן, months, בחזקת חלקי 12. ותכף זה יהיה ברור, אל תדאגו, זה לא מסובך. בואו רק נגדיר, days זה מספר הימים, תרשמו כולם, days, מספר הימים עד הפירעון, months, מספר החודשים, עד הפירעון. כן, ובעצם אנחנו צריכים לדעת כמה זמן נשאר בשביל לדעת מה המחיר. כלומר, עוד כמה זמן אנחנו מגיעים לפירעון. עכשיו, ברגע שמנפיקים מק"מ, נותרה שנה. אבל אני תמיד יכול לקנות או למכור אותה בבורסה בכל שלב עד שנגמרת אותה שנה. אוקיי? כלומר, מק"מ זה נייר ערך שכיר. אפשר למכור ולקנות אותו בבורסה. ההנפקה היא במכרז פתוח ואחר כך ניתן לקנות ולמכור אותו כל הזמן. I זה התשואה. כן, הדבר היחיד שלא התייחסתי אליו, ובכוונה עדיין לא התייחסתי, כי זה דורש התעמקות. I זה התשואה לפירעון במונחים שנתיים. I זה התשואה לפירעון במונחים שנתיים. לא שומע? המאה קבוע. הדבר היחיד שקבוע במק"מ זה המאה. כל שאר הדברים השתנו. אוקיי? עכשיו, בעצם באמצעות המק"מ, הרעיון שדיברנו עליו, המכרז הפתוח, כאשר המדינה מנפיקה מק"מ, בנק ישראל בעצם מנפיק מק"מ חדש, יוצא מכרז, והמכרז הוא על המחיר. וכמה אנשים או גופים מוכנים לקנות את ההתחייבות של הבנק לשלם לנו 100 בעוד שנה? כל חודש יש מכרז חדש. וככל שהם, בכמה מוכנים לקנות, מהו ה-PM שמוכנים לקנות את ההתחייבות של בנק ישראל לשלם לנו בעוד שנה? 100. זאת השאלה. וככל שהריביות האלטרנטיביות גבוהות יותר, מוכנים לשלם פחות, נכון? אנחנו תכף נתחיל לראות את זה מספרית עם הנוסחאות. ככל שהריביות בשוק הן גבוהות יותר, ככה נהיה מוכנים במכרז כאן לתת סכום נמוך יותר. כאן נקבל, נהיה מוכנים לשלם סכום נמוך יותר. המשמעות היא שאנחנו מגלמים ריבית גבוהה יותר. כן. ככל שאנחנו נציע כאן, תארי לך שתציעי כאן 80. מה התשואה שתקבלי בערך? בערך 20%. כמובן שזה לא מדויק, צריך לחשב, אבל בערך 20%.
ואם את מציעה 99, את מקבלת אחוז. אז ככל שנציע סכום נמוך יותר, ככה הריבית המגולמת גבוהה יותר. מה קורה עכשיו בתקופה האחרונה? עוד מעט נראה. מה שנראה את זה באתר אינטרנט, מה הנתונים כרגע. אוקיי. בואו נתחיל ישר בשאלה. בסדר? שיהיה קצת מספרים ולא רק תיאוריה. תסתכלו על שאלה אחת במקבץ של האגח, שזה מקבץ מספר 8. חשבו את מחירו של מקם, אם הריבית היא 15% לשנה. ואחר כך, מה יהיה מחירו אם הריבית היא 8%? אז אנחנו מתחילים עם ריבית 15% לשנה. כן, I 15%. נתחיל בזה, אחר כך נעשה I שווה 8%. ומה נשתמש? אם במקרה הזה יש לנו מקם, אוקיי, בואו נגדיר ככה. האמת שזה צריך אפילו להגדיר את זה יותר טוב את השאלה. אוקיי, תוסיפו מהו מחירו של המקם, תוסיפו שם בהנפקה. זו מילה די חשובה במקרה הזה. כמה זמן נותר? אמרנו שמקם מונפק לשנה תמיד. אז אם אני אומר בהנפקה, נותר עוד שנה. תמיד. כמה חודשים נותרו לי? 12. 12 חלקי 12, ואותו דבר כאן, נכון? אגב, זה 360 בשביל לעגל. 30 בחודש כפול 12 זה לצורכי נוחות, כי במציאות אתם יודעים יש טיפה יותר ימים. אבל זה באמת לא קריטי. אז אם זה המקרה, אם יש לנו 12 חודשים, מה קורה לנוסחה? כן, אז אם אני רושם בהנפקה, אני יכול ישר לרשום 100 חלקי 1 ועוד I. זה הדרך הפשוטה ביותר. אז 100 חלקי 1 ועוד 0.15 שווה ל... 86. בדיוק, 86. 86. תודה. 86.95. כן? זה, זה רגע, זה בלי הנקודה. זה לא באגורות, זה בשקלים. כן, יופי. בסדר? אז הנה, אני מקבל 100 בעוד שנה, והיום אני מוכן לשלם על זה 86.95. מגולם בהפרש בין שני המחירים האלה 15%. כן. אם היום אני קונה בהנפקה את המקם במחיר 86.95, בעוד שנה אני מקבל 100, ההפרש ביניהם הוא 15%. וזה הזמן להראות מאיפה הגענו לנוסחה הזאת. הגענו לנוסחה הזאת מזה. Future value שווה present value 1 ועוד i. זוכרים את זה? אפשר לרשום כאן אפילו בחזקת 1, כי יש לנו שנה. אוקיי? ה-future value זה 100. ה-present value זה 86, והריבית היא 15. אם תעבירו אגף, כלומר תעשו נוסחת ערך נוכחי, אוקיי? אז נקבל את ה-present value, שווה ל-future value שהוא 100, חלקי 1 ועוד i. למה אני משתמש ב... לא, למה לא ישר משתמש? אפשר גם ישר להשתמש בזה, אין שום בעיה. בכל מקרה, אנחנו ישר אפילו משתמשים בזה. אוקיי. מה קורה במקרה הזה? קודם כל, המחיר שנקבל יהיה יותר גבוה, יותר נמוך? נכון? בואו נראה. נקודה? 5.9. 92.59. עכשיו גם תראו שהמחיר צריך לשקף בערך 8%, כלומר בין 92 ל-100 יש בערך 8. בסדר? זה... כן. אמרתי שאתה משאר
טוב, אני בעצם במקרה הזה הראיתי את ההפוך. כלומר, מה בעצם הראיתי כאן? אם הריבית האלטרנטיבית בשוק היא 8%, זה מה שנדרוש לקבל במקם מהמדינה. ואז אני שם 8% ובודק מה המחיר שאני צריך לשים במכרז. אוקיי? ככה זה עובד. שאלות. טוב, אנחנו רואים כאן את הקשר הרגיל בין תשואה לבין מחיר. ככל שהמחיר נמוך יותר, ככה התשואה שנקבל גבוהה יותר. וזה קשר שתמיד קיים בשוק ההון, ואנחנו רואים אותו גם כאן. כן? זה איזושהי דוגמה פשוטה. בואו נראה את ההמשך. שאלה 2. מה יהיה מחירו של המקם בעוד 3 חודשים בכל אחד מהמקרים? המקרים האלה 15% ו-8% לשנה, מה יקרה בעוד 3 חודשים? אז מה הדבר היחיד שהשתנה? הזמן שלנו, נכון? בדיוק. ומה נותר לנו? קודם כל זה בחודשים ולא בימים, לכן לא נשתמש בזה, אלא בזה. ומה הנתון שאנחנו צריכים להכניס כאן? 9, לא 3, 9. כי נותרו 9 חודשים. הנתון הזה מבטא, כן, months מבטא כמה חודשים נותרו עד לפירעון. לא, הריבית במונחים שנתיים לא משתנה. מה משתנה? יש לנו חלק יותר קצר מהזמן. כאן, אם היינו מדברים על הנוסחה הזאת ההיסטורית, כאן היינו רושמים את החודשים שבהם אנחנו משקיעים. כמה חודשים אנחנו משקיעים? 9. אז כאן היה צריך להיות 9 חודשים. או 0.75. טוב, אז הנה, זה היה שאלה אחת, עכשיו שאלה 2. הריבית 15%. החזקה היא 9/12 או 0.75. וכמה תקבלו? 0.4. הגיוני? מה קרה למחיר? הוא עלה. נכון? היה 86.9 ועלה. האם זה הגיוני? כן. כן, ככל שנתקרב... בדיוק. יפה מאוד. בעצם אנחנו רואים את הדבר הזה. אנחנו רואים שככל שאנחנו מתקרבים למועד הפירעון, ככה המחיר מתחיל לשאוף למאה. בסוף הוא יהיה 100. זו אותה ריבית של 15%, אבל לתקופה קצרה יותר. אוקיי, מה קורה אם הריבית היא 8%? בואו נמשיך. שווה ל... 94.39. אז גם כאן המחיר עלה. מה ההפרש כאן בין 94 ל-100? זה בערך הפרש של 6%. למה 6% ולא 8? כי 8% כפול 3/4, נכון? יש לי רק 3/4 שנה, ייתן לי 6%. שוב? כן. כאן אני רואה בערך 6% במחיר, 94 לעומת 100.
ואני לא רואה כאן את ה-8% שרשום לי כאן. למה? כי 8% כפול 3/4 שנה נותן לי 6%. אם אני מקבל 6% ב-3/4 שנה, אני מקבל 8% בשנה. בסדר, זה שווה ערך ל-8% בשנה. שאלות? נכון. מה שאנחנו רואים כאן נקרא אגח ללא קופון. זירו קופון אגח. זה מקם, זה השם שלו. באופן כללי, איגרת חוב שאין בה קופון, ועוד מעט נלמד מה זה קופון, זה איגרת חוב שאנחנו מנפיקים אותה במחיר יותר נמוך מהדבר הזה. לדבר הזה, למאה קוראים הערך הנקוב של האיגרת, כן? למה שנקבל, בעצם, הרי זה הסכם של הלוואה, שבו אומרים לנו בעוד שנה תקבלו 100. 100 זה הערך הנקוב של האיגרת חוב. נותנים לנו איזושהי תעודה, איגרת, ישלמו לנו 100 בעוד שנה. כן, וה-98 נקבע במכרז. עכשיו, כמו שאמרת, זה תמיד יהיה נמוך מ-100. זה נקרא הנפקה בניקיון. הנפקה בניקיון זה נקרא... ניקינו חלק מהסכום. אוקיי, תרשמו את השם הזה, זה חשוב. הנפקה בניקיון. מקם תמיד מונפקת בניקיון. ניקינו חלק מהשווי. הנפקה בניקיון. והיא גם תיסחר בניקיון. זה מושג מאוד נפוץ בשוק ההון אגב. ניקיון, ניקיון צ'קים. נכון, מנקים חלק מהשווי, כן. הנפקה בניקיון זה אומר שאני, המחיר שבו אני מנפיק, הוא יותר נמוך מהערך הנקוב. זה הכל. טוב, זוכרים שאמרתי שבכל זאת יש סיכון במקם? אתם אמרתם לי שלא ואני אמרתי לכם שכן, ואז חלקכם כן אמרתם שיש. אז בואו רגע נראה איפה הסיכון. הסיכון נובע לא מזה שהמדינה לא תהיה כאן בעוד שנה להחזיר לי את זה, אגב, מה שתמיד יכול לקרות, אבל בואו נגיד שזה לא זה. הסיכון נובע משינויים בריבית בתוך התקופה הזאת. זה הסיכון, הריבית האלטרנטיבית שנוכל לקבל. וזה יבלוט במיוחד מבחינה מספרית אם אנחנו נמכור את זה באמצע. כלומר, לא נחזיק את האיגרת שנה שלמה, אלא נמכור באמצע. ונראה מה יקרה מבחינת המחיר. עכשיו, אחרי זה כבר נדבר על המונחים שמבחינת הכלכלה זה לא משנה אם מכרנו או לא, כי גם אם השגתי ריבית נמוכה ממה שאני יכול להשיג במקום אחר, זה גם מפסיד. אבל בואו רגע נסתכל על שאלה 3. מה התשואה במונחים שנתיים של מקם שנרכש בעת ההנפקה כאשר הריבית הייתה 8% לשנה ונמכר כעבור 3 חודשים כאשר הריבית הייתה 15%? לחשב לכל אחד. בדיוק. אז בעיקרון צריך לחשב לכל אחד, אבל רגע, עשינו את זה, נכון? אז לא צריך לחשב לכל אחד, צריך רק לבדוק מה קרה. אז אומרים לנו שקנינו את המקם, כשהריבית הייתה 8%, בכמה שילמנו? שילמנו את זה. עברו 3 חודשים. הריבית עלתה ל-15%. עכשיו אנחנו רוצים למכור את המקם בשוק. אפשר. כמה נקבל? 90.4. 90.4.
כבר אפשר לראות מה קרה לנו, נכון? בואו נבדוק באחוזים. כמה הפסדנו באחוזים? מה? אז כמה הפסדנו? יש לנו כאן present value ויש לנו future value. בעתיד כמה נרוויח? 90.04. כשקנינו מה היה המחיר? מהי התקופה? שלושה חודשים. בסדר? אז יש לנו שלושה חודשים, ואנחנו בעצם מקבלים ריבית לשלושה חודשים. נכון. אז אנחנו אומרים כזה דבר. 90.04, זה ה-future value, שווה ל-92.59, present value, כפול אחד ועוד הריבית, בתקופה שלנו. אני מזכיר מה התקופה? שלושה חודשים. מה אני אקבל? אני אקבל את התשואה. זה בלי חזקה, זה לתקופה שאני בודק. אני בודק שלושה חודשים. בסדר? קניתי ב-90, מכרתי סליחה, קניתי ב-92, מכרתי ב-90. מהי התשואה? זה בסדר? זה פשוט נוסחת ערך עתידי. קניתי משהו ב-92. present value, זה היה הרגע שבו קניתי. עברו שלושה חודשים, תמיד הרי משיגים איזושהי תשואה, נכון? ואז מכרתי ב-90. מהי התשואה? מהי הריבית שמגולמת? אם זה היה בבנק, הייתם שמים 92, מקבלים 90. מה הייתה התשואה שלכם בבנק? אז כן, זה 90.04 חלקי 92. שווה ל-1 ועוד i. כן, ואם תמשיכו, תקבלו שהריבית שווה ל-A מינוס 0.27? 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
שלושה חודשים. המשמעות כאן זה הפסד של 2.75%. 2.75% לתקופה של 3 חודשים. אם הייתי שואל אתכם, מהי התשואה במונחים שנתיים? מה הייתם צריכים עכשיו לעשות? לא כפול 4. הייתם צריכים לעשות את הדבר הבא. הריבית או התשואה לשנה שווה מה שעשינו בשלושה חודשים, ובחזקת מה? חזקת 4. 3 חודשים נכנס כמה פעמים בשנה? 4. זוכרים את שיעור 2, אני חושב? כמה פעמים נכנס לתקופה הקצרה ותקופה הארוכה? התשובה שלכם היא 4. נכון? ולכן אני לא... 1 ועוד התשואה לשלושה חודשים, ובסוף פחות 1. כאן זה במינוס, נכון? כן. אני אופטימי מטבעי, אז אני לא רושם מינוסים. כן? אוקיי, אז כמה זה יוצא? כן. 0.105. תשואה במונחים שנתיים של מינוס 10% ממקם. מקם נחשב אחד הנכסים הכי סולידיים שיש. עכשיו, זו דוגמה קצת קיצונית. המשמעות היא זאת. קנינו מקם, מלווה קצר מועד, מבנק ישראל. אם היינו מחזיקים אותו לשנה, אנחנו קנינו אותו ב8%, אתם רואים? קנינו אותו ב8% במונחים שנתיים, שילמנו 92. אם היינו מחזיקים אותו כל השנה, מה הסכום שהיינו מקבלים בסוף? 100. ובמונחי תשואה כמה היינו מקבלים?
8%. במקום זה היינו צריכים את הכסף אחרי 3 חודשים, והחלטנו למכור. מכרנו אותו כשהריבית כבר הייתה מאוד גבוהה במשק. ב-90. מכיוון שלא החזקנו עד הסוף, במקום להרוויח 8%, הפסדנו 2.75% לשלושה חודשים, או במונחים שנתיים, 10%. כן. אם הייתי מחזיק אותו עד הסוף, הייתי מקבל את השמונה. יפה. עכשיו אנחנו מדברים על מונחים אלטרנטיביים. זה שהייתי מחזיק אותו עד הסוף ומקבל את ה-8%, זה לא אומר שלא הפסדתי. כי מי שקנה 3 חודשים אחר כך, הריבית במשק היא כבר 15%. בכלכלה מסתכלים גם על האלטרנטיבה תמיד. ואם הריבית היא כל כך גבוהה, אגב, זה קשור בדרך כלל גם לאינפלציה. כן. בכל מקרה היינו מקבלים 100 אחרי שנה. אם לא הייתי מוכר, הייתי מקבל 8%. לא הייתי הולך לכאן. הייתי נשאר עם ה-8%. זה מבטא את ההפסד שלי לשלושה חודשים, אם אני רוצה אותו במונחים שנתיים. זה הכל. זה לא שהחזקתי את זה שנה. פשוט במשק הרוב מבטאים במונחים שנתיים ולא רבעוניים. אוקיי? שאלות. טוב, זה מקם, אנחנו לא ניכנס כאן הרבה יותר לעומק, למרות שזה באמת כלי שכדאי להכיר. היום, טוב, בואו נתחיל קודם כל בזה. אוקיי, אז בואו נחזור לעניינים. זה במקרה מאתר ביז פורטל, אפשר כמובן ללכת לאתר, לבנק שלכם, לקנות את זה דרך הבנק. כאשר אנחנו מסתכלים על המקאמים, אנחנו יכולים לראות שיש, אם תספרו, יש כאן 12 מקאמים. אנחנו יכולים לראות את השער שלהם בשוק. זה ה-PM שדיברנו עליו לפני רגע. ה-99 נקודה משהו, או 98. כן? מה זה אומר על הריביות שאתם מקבלים? אז אם אתם לא רוצים להתאמץ יותר מדי, אז התשואה ברוטו מופיעה כאן. רואים את זה? זה הכל במונחים שנתיים. התשואה ברוטו. אחוז נקודה 3, אחוז נקודה 6, כן? זה הצווחים. על מקם. מה זה אומר על מה אתם מקבלים היום בבנק בפקם? 1.5, רק מי שעשה לפני הרבה זמן. היום זה כבר חצי עד אחוז במקרה המאוד טוב. עכשיו, רגע, כתוב כאן תשואה ברוטו, בסדר? תכף נדבר על הנטו, אבל לפני הנטו, רק הגדרות. כשיש לנו מקם, במקם יש בין 3 ל-4 מספרים. המספר הימני ביותר מדבר על השנה שבו זה פוקע. המספר שבאמצע, 1 או 2, מדבר על השבוע בתוך החודש שבו הוא פוקע. שזה בין, או שלישי בשבוע הראשון, או יום שלישי בשבוע השני. ושני המספרים הראשונים, או המספר הראשון, זה החודש. כלומר, אם ניקח את 1, 2, 1, 3, אתם רואים אותו? הוא נפרע בדצמבר, בשבוע הראשון, ב-2013. כן? וכאן יש לנו 5.24, זה הכי רחוק. למה זה הכי רחוק? כי זה בעוד שנה. כן, אתם ממש יכולים לראות. בשמיני לחמישי הוא פוקע. טוב, עכשיו, מקם זה משך חיים ממוצע, אנחנו פחות מתעסקים בזה בקורס הזה, זה כשאג"ח נפרעת לשיעורים זה יותר חשוב. אז זה הריבית ברוטו. למה ברוטו? ברוטו כי מזה אנחנו צריכים להוריד. עמלות קנייה, עמלות מכירה. יש עדיין את העמלות החזקה שיורידו את זה עוד מעט. ומיסוי. מה המיסוי על מקם? כמה? 15%. כן. עכשיו, השאלה היא, האם עדיף לכם לעשות את זה, או לחלופין לקנות דרך הבנק, פקם.
אז בחלק מהעיתונים הכלכליים עשו בשבילכם את העבודה, לקחו כל אחד מהמקאמים, ואמרו, אם בבנק אתם מקבלים ריבית גבוהה מערך שיוצא להם בסוף הטבלה, כדאי לכם ללכת על הריבית בבנק, לחלופין, מקאם. כבר שקללו לכם את כל העמלות. בגדול, ברמת הריבית שיש היום, ההבדלים הם מאוד מאוד נמוכים, והרבה מאוד פעמים לא משתלם לקנות מקאם. כשהריביות גבוהות הרבה יותר בשוק, וכמובן שזה יקרה בעתיד, אנחנו במקרה מאוד מאוד קיצוני עם הריבית היום, אז כבר השיקול יהיה יותר רלוונטי. דרך הבנק או דרך ברוקר? רוב האנשים דרך הבנק. הולכים לאתר של הבנק, לוחצים על האייקון של שוק ההון, מסמנים את המקאם הרלוונטי ולוחצים קנייה, אחרי שבוחרים את הסכום. זה משהו, זה כמה לחיצות על העכבר, לא יותר מזה. דרך האתר של הבנק. כן, דרך האתר של הבנק, שלכם. לא בנק ישראל, הבנק שלכם. עכשיו, אנחנו לא בקורס של השקעות, אבל הערה האחרונה, היום יש גם קרנות כספיות וקרנות שקליות. הקרנות השקליות והקרנות הכספיות הן חלופה לדברים האלה ולפקאמים שיש לכם בבנק. היום הרבה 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 כסף עובר דווקא לקרנות הכספיות, כי שם יש איזה פטור מעמלה, כלומר לא צריך, אין לנו את ה... אין לנו דמי ניהול על התיק, דמי שמירה מה שנקרא, אם זה הנכס היחיד שלנו בשוק ההון. ולמרות שהמיסוי טיפה יותר גבוה, זה יוצא בדרך כלל יותר משתלם מאשר הפקאם. ולכן הרבה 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 כסף עובר לשם עכשיו. אז זה משהו נוסף שכדאי להכיר. בכל מקרה, כשהריביות יחזרו להיות יותר גבוהות, כדאי להכיר את זה. שאלות על זה לפני שאני סוגר? זה תמיד לעומת המאה, נכון? כן. למה זה הראשון? למה הוא ב-99.96? כי אנחנו כאן. הוא עוד רגע הוא נפרע. זה הרעיון. בסדר? וככל שהוא נפרע בזמן יותר רחוק, אז המחירים יורדים. כן. הריבית ברוטו היא במונחים שנתיים. התשואה ברוטו זה במונחים שנתיים. למה יש הפרש בהתחלה? בגלל עמלות קנייה ומכירה, זה לא משתלם כבר לסחור. דיברנו על מקאם. מקאם זה מכשיר חשוב, אבל מכשיר נוסף שאתם צריכים להכיר, גם ברמה האישית להשקעה, זה איגרת חוב שמשלמת קופון. וזה הנושא שלנו מעכשיו. אג"ח שמשלמת קופון. טוב, אגרות חוב שמשלמות קופון. לכמה שנים יש אגרות חוב כאלה של המדינה? מי מכיר? אגרות חוב של המדינה, לכמה זמן היא מנפיקה? 5, 10, 20, פעם היה גם 30. ויש אפילו אג"ח אינסופית. נכון? אג"ח אינסופית. יש אפילו אג"ח אינסופית. אנחנו נדבר גם על אג"ח אינסופית ונתמחר אותה. יש מן הסתם הרבה פחות אגרות חוב אינסופיות. אבל דווקא ההיגיון באג"ח אינסופית הוא דווקא סביר, כי חברה צריכה לחיות עד מתי? עד אינסוף, ותמיד אנחנו ממונפים ברמה מסוימת. אז למה למחזר את החוב? מראש נפיק אג"ח אינסופית. בכל מקרה אין הרבה כאלה. אנחנו מתחילים עם אג"ח שהיא סופית. אג"ח משלמת קופון, ואנחנו יודעים לכמה שנים. ואנחנו גם מתחילים עם אג"ח הכי פשוטה שיש. כלומר, למה הכוונה? מה שנקרא אג"ח רגילה, זה איגרת חוב שבסוף, בסוף התקופה, אני מקבל את ההלוואה בחזרה. ומה קורה בדרך? רק ריבית. זה איגרת חוב רגילה. בסוף מחזירים את החוב,
ובדרך יש לי רק את הריבית. זה דומה להלוואת גרייס, נכון. רק שהפעם במקום מהבנק לוקחים את זה מהציבור. אז את העקרונות כבר למדתם. בואו נזכר רגע, בואו נדבר על המושגים. K זה הערך הנקוב של האגח. והאות K מגיעה מהמילה קרן. כי זה בעצם קרן ההלוואה. אם יש לי איגרת חוב על אלף, על הלוואה של 1,000 שקלים, אז ה-K הוא 1,000. את זה אנחנו יודעים עוד לפני שהנפקנו את האיגרת. חוץ מזה, יש לנו את R. R זה הריבית הנקובה באג"ח לתקופה של קופון. למה הכוונה? קודם כל, אותה ריבית שאנחנו משלמים באג"ח נקראת קופון. קודם זה קופון כי פעם, היסטורית, מי שקנה את האג"ח הזאת קיבל למטה כמו בולים כאלה שאפשר לתלוש, מרובעים, היו הולכים לבנק ומקבלים במקום הקופון הזה את הריבית. כלומר, ככה זה היה פעם, לזה קוראים לזה קופון. אבל מהו התשלום? אז ניקח דוגמה. יש לי כאן אג"ח שה-K הוא 1,000, והריבית... לא, זה מהראש. 10% כן. לא, זה מהראש. כבר דיברנו על זה, לא, זה פשוט גאוני, זה מדי פעם קופץ לי ואני עושה משהו. לא, זה לא קורה הרבה כי עם גאונות יש לה הגבלות, אבל קורה. אוקיי, טוב. אז יש לנו כאן את ה-1,000 ויש את ה10%. והקופון, קופון שווה 1,000 כפול 10%, כלומר 100 שקלים. או, יפה. עכשיו בדיוק. כן. אני בכוונה רשמתי כאן ריבית לשנה. כאן יש לנו איגרת חוב שמשלמת קופון כל סוף שנה, והקופון הוא 100 שקלים. מה זה אומר? כל פעם, נגיד שאיגרת החוב היא ל5 שנים. איגרת החוב היא ל5 שנים. כל שנה אני אקבל 100. שנה ראשונה, שנה שנייה, שנה שלישית, שנה רביעית, שנה חמישית, גם נקבל 100. אבל בנוסף ל100 בשנה החמישית אני אקבל גם 1,000. זה כל הסיפור. זה אג"ח רגילה, הכי פשוטה. אם הייתי רוצה להקשות, הייתי יכול להגיד לכם שהריבית הנקובה היא 10% לשנה, אבל קופון משולם כל חצי שנה. אז מה היינו צריכים לעשות? כן, זה חשוב. היינו עושים כזה דבר. ריבית נקובה, למדנו את זה בתחילת הקורס, החישובים הם כפל וחילוק. כלומר, אם אני אומר לכם, זה באמת חשוב, תרשמו. הניחו, ממש נרשום את זה כשאלה. הניחו כי האג"ח משלמת ריבית נקובה, משלמת ריבית נקובה בגובה 10% לשנה, המשולמת פעמיים בשנה. המשמעות היא שאנחנו אומרים R לחצי שנה שווה 10% חלקי 2, כלומר 5%. זה כל הסיפור. לא, בריבית נקובה זה היה תחילת הסמסטר, כפל וחילוק. לא אפקטיבי, אלא נקובה. בסדר? ואז הקופון, קופון לתקופה של חצי שנה
שווה 1,000 כפול 5%. $50. אפשר פשוט לחלק את המאה. מה שחשוב זה שתגיע איכשהו ל-50. זה לחצי שנה. אז איך לחצי שנה? 100 כל חודש? לא, קודם זה היה 100 לשנה. טוב, באמצעות שני הדברים האלה, ובאמצעות דבר נוסף שנקרא N, שזה התקופות, בואו נגיד שאצלנו זה 5, בסדר? מספר התקופות, תקופה זה בין קופון לקופון. נעשה שתי דוגמאות. אז עזבו, לא נעשה 5, לא ייגמר לנו השיעור, נעשה 3, בסדר? מי שכתב 5, יש לו רק קו אחד למחוק. 3. אני מראש, עוד לפני שהנפקתי את האיגרת חוב הזאת, יש לי איזשהו חוזה, ובחוזה הזה כתוב בדיוק מה מי שקונה את החוזה הזה, את האיגרת הזאת, יקבל. מה הוא יקבל במקרה הראשון? מה הוא יקבל כאן? בסדר? 1,100. כי זה גם החזר הקרן. במקרה הראשון. ובמקרה השני הוא יקבל כמה תקופות? 6. ובכל תקופה 50. אותה איגרת, אותם התנאים, למעט הבדל אחד. הקופון הוא לא כל שנה, אלא כל חצי שנה. אז כאן יש לי שנה בין תקופה לתקופה, וכאן יש לי חצי שנה. עד כאן לא מסובך, נכון? זה דברים שנקבעים לפני שאני מנפיק את איגרת החוב. אבל זה רשום בחוזה, רשום בהסכם. יפה. עכשיו, אמרנו שזה עוד לפני שהנפקתי. אני יודע את זה לפני שהנפקתי. עכשיו אנחנו מגיעים לשוק. יש לנו את האיגרת הזאת. אנשים רואים מה הם יקבלו מהאיגרת. והם צריכים להציע מה? בכמה הם מוכנים לקנות את האיגרת? PM. יש לי את התזרים הזה, בכמה אני מוכן לקנות אותו? זה הרעיון, זה התמחור. ואם הם יציעו מחיר נמוך יותר, מה זה אומר על הריבית המגולמת שהם מציעים? ככל שהם יציעו מחיר נמוך יותר, ככה הריבית שהם מציעים, הריבית המגולמת, היא גבוהה יותר. זה הטרייד-אוף. ה-PM והריבית, ה-I. אוקיי? אז בואו נרשום את הדברים האלה. עכשיו הם צריכים לעשות שני דברים. PM זה עוד ערכים שקשורים לאג"ח. זה המחיר בשוק או בהנפקה. בסדר? PM, Price Market, זה המחיר או בשוק או בהנפקה. בהתחלה בהנפקה, ואז עובר זמן. PM, M מהמילה Market, P מהמילה Price. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת PM? זה ההבדל בין חצי שנה לשנה, זה שהאיגרת הזאת יש לה כל שנה 100, והאיגרת הזאת יש לה כל שנה 50. כל חצי שנה 50, סליחה, כן? השווי הוא שונה. כי זרמי מזומנים מתקבלים בנקודות שונות בזמן, זה וזה, השווי הוא שונה.
זה לא בדיוק אותו דבר. זה לא אותו NPV, לא. החצי שנה תהיה טיפה יותר, מה? נו? טיפה יותר יקר, למה? כן, הסכום הזה יותר קרוב. יש מקרה מאוד מיוחד שבו אני מנפיק ב-1000, ב-PM1000, אבל בדרך כלל לא. כן, ואנחנו נתחיל להבין איך ולמה, לאט לאט. אבל קודם כל PM זה המחיר בשוק בהנפקה, והדבר האחרון זה I, שזה אמרנו תשואה לפדיון, או שעוד לא אמרנו, ריבית אלטרנטיבית, זה המשמעות של I. תשואה לפדיון, ריבית אלטרנטיבית. זו נקודה פסיק, כן. קוראים לזה תשואה לפדיון, והמשמעות היא הריבית האלטרנטיבית. למה הכוונה? המדינה, אתם יודעים, אני לא מדינה, אפילו חברה עכשיו הנפיקה איזושהי, רוצה להנפיק אגח, ואני עכשיו הולך ומסתכל על חברה ברמת סיכון דומה, שכבר יש לה אגח, ואני רואה מה התשואה שדורשים שם. זה התשואה האלטרנטיבית, זה האלטרנטיבה שאני יכול לקבל על הכסף שלי. אז אני בתור משקיע, זה התשואה שאני דורש מהאגח הזאת. אוקיי? בעצם התשואה הריבית האלטרנטיבית זה בעצם התשואה שאפשר לקבל על אגח בעלת מרכיבי סיכון דומים. אגח דומה בעלת מרכיבי סיכון דומים. ואת זה לפעמים תקבלו כנתון בשאלה ותצטרכו לחשב את המחיר. ולפעמים יהיה את המחיר וצריך לחשב את התשואה. שאלות. טוב, אז בואו נעשה רגע דוגמה אחת ואז נצא להפסקה. אנחנו מתחילים את שאלה 4. אוקיי, חשבו את מחירה של איגרת חוב, בעלת 100 שקלים ערך נקוב. בעלת 100 שקלים ערך נקוב ומשלמת ריבית של 10% לשנה, אחת לשנה, אם מועד הפירעון הוא בעוד 5 שנים, והריבית הנדרשת על נכסים בעלי סיכון דומה היא 10% לשנה. עכשיו בואו נפרט את זה לגורמים. מחיר איגרת החוב בעלת ערך, בעלת 100 שקלים ערך נקוב, מה זה? אוקיי. משלמת ריבית של 10% לשנה, אחת לשנה. R, ריבית נקובה, אוקיי? ריבית של 10% לשנה. אם מועד הפירעון הוא בעוד 5 שנים, מה זה? N שווה 5 שנים. וזה בין הקופונים, נכון? והריבית הנדרשת על נכסים בעלי סיכון דומה היא 10% לשנה, מה זה? I. 10% לשנה. אז מה עושים? דבר ראשון תמיד, בונים את ציר הזמן. בואו רק נוודא שאנחנו יודעים, הקופון שווה למה? 100 כפול 10% שווה? 10, נכון? K כפול R.
אז אנחנו רושמים 10 בכל שנה. בשנה האחרונה, 100. עכשיו, מה שאנחנו עושים בשביל לקבוע את המחיר, זה מה שאנחנו עושים עם כל נייר ערך או כל נכס מניב. אנחנו בודקים מה נקבל ממנו בעתיד, מהוונים את זה להיום, וככה קובעים את המחיר שלו. קביעה של כל נכס מניב אמורה להיות אותו רעיון. זה יהיה נכון גם במניות שבוע הבא, וזה נכון היה גם במקם. כן, בוודאי, זה מה שעשינו במקם. המאה זה בעתיד, והבנו את זה להיום. R זה הריבית הנקובה על איגרת החוב. אתה יודע את זה עוד לפני שהנפקת. I זה הריבית להיוון. זה התשואה שדורשים בעלי המניות. באמצעות ה-I, במקרה שניהם אותו דבר כאן. באמצעות ה-I אני קובע את המחיר, את ה-PM. אוקיי? Okay? יאללה. PM שווה, מה לרשום? 10, כן. מענס, נכון? של? 10%. יופי. חמש תקופות, בואו נעשה איזה חמש תקופות, פלוס? 100. מה תקבלו? 100. האם זה מפתיע מישהו? זה לא צריך להפתיע אף אחד. למה זה לא צריך להפתיע? העמדנו את ההלוואה הזאת עם ריבית של 10%. זה הערך הריבית הנקובה, זה היה המקום שבו העמדנו את ההלוואה. אגח זה הלוואה, אני מזכיר לכם. ואז הבנו, הריבית להיוון זה אותם 10%. קיבלנו את אותם המאה. כן. כאשר בנינו את ציר הזמן, את הקופונים, הוספנו 10% ל-100. עכשיו בהיוון, כשאני מוצא את PM, אני מוריד 10% ממה שבניתי. הוספתי 10% ריבית, הבנתי ב-10% ריבית, זה בדיוק אותו הדבר. הגעתי ל-100. הדבר הזה נקרא אגח בפארי. אגח בפארי. אגח בפארי זה מצב שבו K שווה ל-PM. זה אתם צריכים לרשום. זה נקרא אגח בפארי. כאשר ערך נקוב שווה למחיר השוק, זה נקרא אגח בפארי. ומה חייב להתקיים מבחינת הריביות? I שווה R. זה מקרה מאוד יחיד ומאוד מיוחד, ולא קורה הרבה. כן. במקרה הזה מחיר השוק שווה לקרן. לערך הנקוב. כאן, כן, כאן אני מציב את I. אוקיי, נשאר לנו לבדוק מה קורה כאשר אנחנו משנים את המחיר ל-12% או 8%, ובמילים אחרות, מה קורה כאשר התשואה לפדיון משתנה. אז אומרים לנו בשאלה 4, כיצד תשתנה תשובתכם אם הריבית הנדרשת על נכסים בעלי סיכון דומה היא 12% ואחר כך 8%? מה משתנה לנו? איזה מהריביות? I. ה-R קבועה, זה היה עוד לפני שהנפקנו את האיגרת, ה-R היה קבוע. זה לא ניתן לשינוי. הדבר היחיד שיכול להשתנות זה ה-I. ובמקרה הזה היא השתנתה ל-12%. ברגע שהיא השתנתה ל-12%, אז המחיר הוא היוון ב-12% של כל התזרים, של כל ההחזר. כל
כל מה שמשתנה זה הריבית להיוון, כאן וכאן. מישהו חישב? 98.1. כמה? לא הגיעו ל-98 לא יכול להיות. אם זה היה שנה אחת, 98 היה יכול להיות. לחמש שנים, זה חייב להיות שינוי יותר גדול. כן. כי אתה מאבן גם את המאה. כל הריבית להיוון היא הריבית, אתה רואה שכאן גם רשמתי I? R נכנס כאן. בסדר? R זה הריבית הנקובה. R זה הריבית הנקובה שדרכה חישבנו את הקופון. K כפול R. בזה נגמר השימוש בה, אני לא נוגע בה יותר. ה-I זה הריבית להיוון, היא מה שמשתנה בשוק כל הזמן. ה-R הוא קבוע, זה תנאים בחוזה הלוואה שנקבעו וזהו. זה ה-R, כן, זה הקופון. I זה התשואה שאת תקבלי אם המחיר יהיה 92, ה-I, התשואה שתקבלי, יהיה 12%. אם המחיר יהיה לא 92 אלא 100, התשואה שתקבלו היא 10%. המחיר ירד ל-92, ואנחנו דיברנו על הכלל. מחיר יורד, תשואה עולה. הנה, כשהמחיר הוא 92 בהנפקה, התשואה היא 12% לשנה. תכף נראה, בסוף השיעור נראה נתוני אמת. עכשיו תגידו לי, איך קראנו לזה? אג"ח שהיא במה? אג"ח בניקיון. אג"ח בניקיון. זה ניקיון כי K גדול מהמחיר בשוק. וזה קורה כאשר I, מה? I גדול מ-R. כאן? כן. זה הקופון, זה I, זה N. זה הקרן, וכאן יש לי שוב את I. בסדר? אז זה נקרא אג"ח בניקיון. בעצם, אם אתם מסתכלים על צד המשקיע לעומת צד החברה, אפשר להגיד את הדבר הבא. החברה חשבה שהיא יכולה לתת לנו תשואה של כמה אחוזים? 10%. והמשקיעים חשבו שמה היא צריכה לתת? 12%. בשביל שהם יקבלו את אותם 12%, הם היו מוכנים לקנות ב-92, ואז הם יקבלו 12%. נגיד את זה שוב? כן. כן. החברה לפני ההנפקה אמרה, או החברה, המדינה, זה לא חשוב. אני חושבת שאני צריכה לתת קופון של 10%. נכון? C זה הקופון הוא בעצם הקרן כפול הריבית הנקובה. 10%. בא הציבור, הסתכל על האג"ח הזאת, אמר, לאג"ח הזאת, לרמת הסיכון שלה, צריך לתת תשואה יותר גבוהה. תשואה של 12%. לכן, במקום לקנות ב-100, הציבור היה מוכן לקנות ב-92.79. 92.79 מגלם בתוכו תשואה של 12% לשנה.
מקרה אחרון. הריבית על נכסים דומים בשוק הינה 8%. מ-92 למה? איך אני מגיע מזה ל-100? זה אין לי נוסחת המרה, זה פשוט כל פעם שימוש באותה נוסחה, אבל הדבר היחיד שמשתנה זה ה-I. כל פעם אני מאבן את הדבר הזה עם ריבית אחרת. מה שאמרת עכשיו זה שאם אני מגיע 92.79? כן. כן, אבל זה לא בסוף, זה לא מעבר חד פעמי, זה כולל את כל הריביות באמצע. אם היום תשקיע 92.79 באגח שתיתן לך תמורת הסכום הזה 10, 10, 10, 10, 10 ועוד 100, התשואה המגולמת בתוך התהליך הזה לקנות ב-92 ולקבל את כל אלה היא 12% לשנה. בסדר? טוב, עכשיו הריבית ירדה ל-8%. מה יקרה למחיר הסופי? לאן? יותר מ-100. אוקיי. PM שווה 10. חבר'ה, מה זה אומר? קודם כל, אנחנו ממשיכים לראות את אותו הדבר. ככל שהריבית הנדרשת נמוכה יותר, מה קורה למחיר? הוא גבוה יותר. ריבית נמוכה, כן. אם הריבית הנדרשת יורדת, המחיר עולה. במקרה שלנו, אנחנו במקום שבו המחיר כבר יותר גבוה מהקרן. וזה קורה כאשר, מה הקשר כאן? I קטן מ, נכון? זה נקרא אגח בפרמיה. כי הערך הנקוב הוא 100, והיא נמכרת ביותר מ-100. הפרמיה היא הפרש. אתה לא מפסיד. אתה לא מפסיד שאתה קונה את זה. כי השוק חושב של האגח הזאת מספיק 8%. במצב היום, ברמת הסיכון היום, ברמת הריביות האחרות בשוק, על האגח הזאת 8% זה בסדר. אתה לא מפסיד. אתה פשוט קונה משהו שנותן לך 10, 10, 10, 10, 10, 100, במחיר שהוא יותר מ-100, כי אתה חושב שאתה צריך לקבל תשואה של 8%. זה לא הפסד. 8% תשואה זה הפסד? אגב, לא. אלא אם כן, היית צריך לקבל 15%, ואז זה הפסד. אבל אם צריך לקבל לדעת השוק, צריך לקבל איזה 8%, אז זה בסדר. טוב. יאללה, אנחנו נתקדם, כי יש לנו עוד כמה דברים להספיק. אנחנו מתקדמים לשאלה 5. חשבו את מחירה של האגח מהשאלה הקודמת, תרשמו בסוגריים, כש-I שווה 12%, כש-I שווה 12%, I, תשואה לפדיון, 12%, שאלה 5, סגרו סוגריים. כאשר משך הזמן לפירעון הוא 3.25 שנים. מה יש לנו כאן? אומרים לנו, קנינו את האגח. כמה שילמנו עליה? 100. כמה שילמנו עליה כשקנינו אותה? 60. אם קנינו אותה בחמש שנים, קנינו אותה ב... 62. זה היה בריבית של 12%. עד כאן בסדר? יופי. עכשיו אומרים לנו דבר אחר. אנחנו קונים אותה, או אנחנו מוכרים אותה, זה לא חשוב, למישהו אחר, כשנותרו לה עוד 3 שנים
25, 3.25 שנים. מה מיום ההנפקה? מה זה אומר? זה כבר היסטוריה. נכון? האם זה היסטוריה? שלוש ורבע שנים, בוא נספור, שנה אחת, שנה שנייה, שנה שלישית ועוד רבע. כאן. נכון? כולם בסדר עם מה שעשיתי? שנה אחת עד לפירעון, שנה שנייה עד לפירעון, שנה שלישית עד הפירעון ורבע. אני כאן. מבחינה לוגית את ציר הזמן, זה בסדר? כן. אוקיי. עכשיו צריך למכור אותה ומישהו אחר צריך לקנות אותה, והשאלה היא באיזה מחיר. איך עושים את זה? עושים את הדבר הבא. אני מוצא את המחיר מיד אחרי ששילמתי קופון, ואז אני מתקן, עושה איזשהו תיקון. תכף נסביר גם למה דווקא ככה. המקום האחרון שבו שילמתי קופון זה היה כאן. מה היה השווי כאן? האם את זה אפשר לחשב? כן. בוודאי. אם אני אשים את אותה הנוסחה, ומה לשנות? במקום 5 לרשום 4, נכון? אז בואו נתחיל בזה. בואו נתחיל בזה. תכף תראו. תנו לי רגע להגיע ל-4, אחרי זה נמשיך, ואם יהיו שאלות אני אשמח לענות. התשובה ללמה 4, תחכו עוד דקה ותקבלו תשובה. מישהו במקרה חישב כבר? 93.92. כאן. אני מגיע רגע אחרי שחילקתי את הקופון. כשנותרו עוד 4 קופונים, כל קופון הוא 10 שקלים. הנה, 4 פעמים 10. ובעוד 4 שנים אני אקבל את ה-100. בסדר? השווי הוא 93, זה יותר מ-92 שהיה לנו קודם, זה הגיוני? כן. כי המחיר הרי עולה ועולה, נכון? זה לא עכשיו רגע, עכשיו תראו. אם היום אני מוכר את זה, בנקודה הזאת בזמן אני צריך לקבל 93.92. בסדר? אף אחד לא רושם, כולם לכאן. אחרי זה תרשמו, אני אתן לכם זמן. באמת חשוב שתראו. אם אני מוכר את זה כאן, רגע אחרי שקיבלתי את הקופון, אני יכול למכור את זה ב-93.92. כי אני אקבל 10, 10, 10, 10 בעוד 4 שנים, ויש לי את החישוב, מענס, הכל בסדר. אם אני אמכור את זה בעוד שנה, מיד אחרי הקופון הבא, אז אני אעשה חישוב של 3, נכון? אבל אם אני מחזיק את זה מכאן עד כאן, כמה זמן מתוך השנה החזקתי? ואני מוכר היום, לא קיבלתי קופון. אחרי 3/4 שנה מכרתי כאן, אני לא מקבל קופון, למרות שהחזקתי ביד את הקופון 3/4 שנה. מי שקונה ממני, מחזיק את זה רבע שנה וישר מקבל כמה שקלים? 10 שקלים, לא פייר. מסכימים שלא פייר? מה צריך לעשות? צריך לחלק את ה-10 שקלים האלה למשך הזמן שאני החזקתי. כמה זה 3/4 מתוך 10? בערך 7.5 שקלים נוספים אני צריך לקבל לסכום הזה, בשביל שהוא, זה שקנה ממני, יקבל רק 2.5. איך עושים את זה פרקטית? מוסיפים לסכום הזה ריבית של 3/4 שנה. כי ה-10 שקלים האלה זה בעצם ריבית לכמה זמן? לשנה. אז אני מוסיף ריבית ל3/4 שנה. כלומר, אני לוקח את ה-PM יהיה 93.92 שהיה לי כאן, ועוד 1 ועוד ריבית לשנה בחזקת 3/4 שנה. כמה זה 3/4 שנה כאן? 0.75. כאן זה כפל, וכאן זה 1 ועוד. הכפל נותן לי תוספת של... כמה זה יוצא? 95.
102.25 בערך. ה-0.75 למה הוא? 9 חלקי 12, נכון? כן. זה מה שהמוכר יקבל, זה מה שהקונה ישלם למוכר. למה לא בזמן אפס? מה זאת אומרת? אתה צריך לדעת כמה זה שווה כאן, כשאתה כאן. כן? נותר עוד 3 שנים 25. בסדר? נותר לפיראון 3 שנים.25. 3 שנים ורבע. בדיוק. אגח זה משהו שכיר. ניתן לסחור בו בבורסה בכל רגע נתון. אוקיי? כן. למה לא בחזקת מה? למה לא בחזקת 3 שנים? כי אני לא מוכר את זה כאן. אני מוכר את זה 7 חודשים אחר כך. 0.75 משנה אחר כך. בעצם, כן, תשימו לב מה קורה כאן. בעצם, מה הפרש בין הדבר הזה לדבר הזה? כמה? 102.25 פחות 93, תבדקו. 8 ומשהו. אז זה המשמעות של הריבית שלנו, השווי של 10 שקלים האלה בריבית דריבית. איזה נוסחה? של המנס. הנוסחה של המנס שלמדנו היא על מקם, אגח ללא קופון. בסדר? כן. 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 ההבדל הוא, מתי אני עושה את התיקון הזה? את התיקון הזה אני עושה רק אם המחירה מתבצעת, איפשהו באמצע התקופה שבין הקופונים. זה כשנותרו לי 4 שנים, 4 קופונים. כשאני כאן, נותרו לי 4 שנים. וארבעה קופונים, 1, 2, 3, 4. זה היה 5 שנים? נו. כן, והיה גם עוד קופון. בסדר? טוב, אז זה הדרך להתמודד. שאלות נוספות? רגע, זה התשובה לשאלה? כן, זאת התשובה. אוקיי. נותר לנו שאלה 6, ואחרי זה להסתכל גם על האינטרנט על משהו, ואני רוצה להרחיב אם יהיה לי זמן על משהו נוסף. דבר נוסף שאני לא אעשה עליו תרגיל, כי כבר דיברנו על זה כשדיברנו על סדרות אינסופיות, אנחנו כבר דיברנו בקורס הזה על אגח קונסול, נכון? דיברנו על אגח קונסול, אני רק מזכיר, אגח קונסול זה אגח שלעולם לא נפרץ, רק משלמת קופונים. החישוב של ה-PM זה חישוב של סדרה אינסופית. כלומר, כן, אגח קונסול, ה-PM יהיה שווה קופון חלקי ריבית להיוון. זה אגח אינסופית, אני פעם אחת נותן את ההלוואה ומאז רק מקבל את הריביות, רק מקבל את הקופונים. גם כאן הקופון שווה K כפול R, בדיוק כמו קודם, אבל פעם אחת חישבתי ואני יכול למצוא את הריבית. פעם אחת אני משלם ומאז נותנים לי ריבית, לנצח. נחמד, נכון? יש דבר כזה, רק שלא תמיד הן שורדות לנצח, מי שמנפיק אותו. אבל הרבה פעמים גם יש להם תחנות יציאה, כל איזה 10-20 שנה, אז זה כבר הופך את זה לא ממש לאינסופי. אגח קונסול זה איגרת חוב שחברה מנפיקה, בנק, חברה אחרת, שבעצם
אתה משלם לחברה הזאת היום, אתה נותן הלוואה לחברה הזאת היום, ולעולם לא תקבל את זה בחזרה, אבל תקבל כל תקופה ריבית. שזה מבחינתך בסדר, כי זה תשואה טובה להשקעה שלך. למה חברות עושות את זה? חברות בדרך כלל סומכות, ואז הם לא רק שהן לא מקטינות את החוב, הן מגדילות אותו. אז את זה הם עשמו. ולמה עכשיו, אתם יודעים מה זה למחזר חוב? למחזר חוב זה שעכשיו, אחרי 5 שנים כאן צריך להחזיר את הכסף למי שנתן לנו הלוואה. ועכשיו אין לי כסף, אני צריך עכשיו לקחת ממישהו אחר. לעוד 5 שנים. אז זה פותר לי את הבעיה. לא צריך למחזר. רק מרחיבים, לוקחים עוד ועוד הלוואות. נורא כיף. מה שהיה ב-2008 בישראל ובעולם כולו, זה שחברות שניסו למחזר את החוב, לא הצליחו. אף אחד לא היה מוכן לתת להם שוב כסף. ואז חברות התחילו לקרוס. ובנקים קרסו בגלל שהם לא הצליחו לגבות. והיו באמת תהליכים מאוד לא נעימים, שבאמת קשורים למה שנקרא מחנק אשראי. וכשאני שם את מנפיק את האג"ח קונסול, זה פחות רלוונטי. לא צריך למחזר, מה? אתה חברה. מזל טוב. יש לך חוב של 20 מיליון דולר. השנה, 3 מיליון דולר, אתה צריך להחזיר למשקיעים. אבל אתה רק צומח. אז לא רק שאתה לא צריך פחות חוב, אתה צריך יותר חוב. אתה רוצה תמיד לשמור על, נגיד, 30% חוב מתוך השווי. אז את ה-3 מיליון דולר שהחזרת, עכשיו אתה צריך לחפש ממי לקחת עכשיו במקום. או על ידי אג"ח חדשה, או מהבנק. ובתקופות שיש מחנק אשראי, לא אלה נותנים לך ולא אלה נותנים לך. ואתה נכנע לבעיה מאוד קשה. מחנק אשראי הזה זה מה שמפיל תזרימית חברות. וזה מה שקרה בשנים האחרונות הרבה. אוקיי? עוד שאלות? יאללה, אג"ח אינסופי. לא, סליחה, זה עשינו. שאלה 6. אג"ח צמודה. טוב, חבר'ה, יש אגרות חוב שקליות. אגרות חוב שקליות זה אגרות חוב שלא צמודות. אבל יש גם אגרות חוב צמודות למדד. גם אג"ח ממשלתיות כאלה, וגם אג"ח חברות כאלה. אגב, קצת פחות. אג"ח צמודה, בתור מישהו שרוצה לחסוך, זה פתרון לא רע למי שמפחד מהאינפלציה, מאובדן כושר הקנייה שלנו. אמרנו, מה האינפלציה בממוצע, זוכרים? בין 1% ל-3%, זה בערך מה שקורה, 2-2.5%. אג"ח כזאת, אג"ח צמודה, נותנת לנו גם את האינפלציה וגם ריבית. שזה נראה לי עסקה לא רעה למי שמפחד משחיקה. שחיקה באובדן כוח הקנייה. דיברנו על כמה אנחנו מקבלים בפקם, זוכרים? הרבה פחות מהאינפלציה אנחנו מקבלים, נכון? כלומר, כל שנה שיש לנו את הכסף בפקם, אנחנו מאבדים כסף. לא מרוויחים, מאבדים. אז אם יש לנו כסף ואנחנו רוצים לחסוך לטווח ארוך יותר, וזה נכון לנו וזה נכון לחברות, כדאי להשקיע בדברים שהתשואה בהם יותר טובה, והדברים האלה נמצאים בהשקעות לטווח יותר ארוך. אני בהמשך אראה לכם את המציאות שלנו כרגע. בסדר? נראה מה יש באינטרנט. אבל קודם כל בואו נעשה את שאלה 6. בשוק נסחרות אג"ח צמודות למדד בערך נקוב 100 שקלים. ובריבית נקובה של 5%. מועד הפירעון 5 שנים. מה יהיה מחירה בשוק אם האינפלציה הצפויה בכל אחת מ5 השנים הבאות היא 4% לשנה והריבית הנומינלית היא 8% לשנה. אז בואו קודם כל נרשום את הנתונים. יש לי אג"ח צמודה בערך נקוב 100. K שווה 100. הריבית הנקובה היא 5%. הרעיון כאן זה שזה הריבית הריאלית. כן.
כן. כשיש לי אגח צמודה, הריבית שנקובה בה זה ריבית ריאלית. אני לא יודע מה תהיה האינפלציה. אני יודע שאני אקבל אינפלציה ועוד הריבית שנקובה בו. אוקיי? שוב? בסדר? אני אקבל אינפלציה ועוד את הריבית הנקובה. אם תהיה אינפלציה של 3%, כמה נקבל במקרה הזה? 5 + 3 = 8. אם תהיה אינפלציה של 1%, נקבל 6. אני לא יודע כמה אני אקבל, רק יודע שאני אקבל אינפלציה פלוס 5. ובמילים אחרות, תמיד אני אקבל 5% באמת. 5% ריאלי. ריאלי זה ריל, אמיתי. אוקיי? אז יש לי כאן R ריאלי. 5%. מועד הפירעון 5 שנים, כלומר N שווה... N שווה 5, כן? מה יהיה מחירה בשוק? שואלים אותי מהו PM. כן, מהו מחירה בשוק? אם האינפלציה הצפויה בכל אחת מחמש השנים הבאות? משש השנים... אצלכם זה רשום 6? בשני המקרים? לא, זה חייב להיות... כמובן ש5, תתקנו. זה יכול להיות גם 6, זה לא משנה, לנו יש 5 שנים. כל אחת מחמש השנים הבאות הוא 4% לשנה, והריבית הנומינלית היא 8% לשנה. אז אומרים לנו ככה, אינפלציה צפויה לשנה 4%, והריבית הנומינלית, אנחנו רשמנו את זה כ-N, נכון? או IN. איך רשמנו? IN? IN. 8%. אז אני אזכיר לכם מה זה כל דבר. ריבית נומינלית. פאי זה סימון לאינפלציה. למה רשמתי פעם גם E קטן? Expected. המצופה. יש לכם את זה בקורסים אחרים? לא, לא. הנה, יש כאן. זה סימון מאוד מקובל. ה-E הקטן אומר expected. האינפלציה הצפויה זה 4%, הריבית הנומינלית היא 8%, ואנחנו צריכים לדעת מה לעשות עם ציר הזמן של הדבר הזה. עכשיו, הכלל הוא מאוד פשוט, למרות שזה הצמדות וישר יש איזה לחץ פנימי כזה שעולה, הטכניקה להתמודד היא מאוד פשוטה. אם יש לי זרם מזומנים ריאלי, מאבנים אותו בריבית ריאלית. אם יש לי זרם מזומנים נומינלי, מאבנים אותו בריבית נומינלית. עכשיו אני אחזור על זה ותכתבו. אם יש ריבית, אם יש זרם מזומנים ריאלי, מאבנים אותו בריבית ריאלית. בריבית ריאלית. שוב, אם יש זרם מזומנים ריאלי, מאבנים אותו בריבית ריאלית. אם יש זרם מזומנים נומינלי, מאבנים אותו בריבית נומינלית. מה הבעיה שלנו? גם וגם, אחד מהם צריך להמיר. עכשיו, אני יכול לקחת את הריבית הריאלית הזאת, 5% כפול 100, כן, בשנה הראשונה להוסיף לזה 4% לבדוק מה השווי, בשנה השנייה להוסיף לזה 4% בריבוע, וכו' וכו' וכו'. אפשר, זה קשה ומייגע. הדרך הרבה יותר פשוטה, זה גם מה שעושים אגב בערכות שווי, מתייחסים רק לזרמים ריאליים. כלומר, יש לי ריבית ריאלית, בואו נמצא מהי הריבית שאיתה צריך להוון, אבל במושגים ריאליים. איך נעשה את זה? איך קרא לנו נוסחה? פישר, יפה. מה אמר פישר? 1 ועוד הריבית הנומינלית זה 1 ועוד האינפלציה כפול 1 ועוד הריבית הריאלית. אני חושב שזה היה רשום ככה. זה מעבר מנומינלית לריאלית? כן. זה נוסחת פישר. בכל מקום שאתם רואים נתונים ריאליים ונומינליים, עושים שימוש בנוסחה הזאת. זה מנומינלי לריאלי.
במקרה הזה כאן זה נומינלי וכאן זה ריאלי. אני מוסיף לריאלי אינפלציה, אני מקבל נומינלי. אז מריאלי... תלוי איזה כיוון. אני מוסיף לריאלי אינפלציה, מקבל נומינלי. ככה כן. נכון. מה אני צריך לחלץ? איזה מהם? את זה, נכון? בסדר? אז אני אומר כזה דבר. זה שווה 1 ועוד 8% חלקי 4%. עכשיו אתם צריכים לראות שזה יוצר לצאת בערך 4%, נכון? כן? לא לשכוח את הפחות 1 שם. לנו עכשיו יצא 1.038, מה? 84. ואז אני אומר, הריבית הריאלית, כן, היא 0.0384. ריאלית להיוון. כן. מה זה R? R הגדול זה הריבית הריאלית שנקובה באיגרת החוב. כלומר, אתה מחשבים את הקופון. בואו נגיד שאין אינפלציה בכלל. אין בכלל אינפלציה. אז הקופון יהיה כל שנה כמה? בנתונים שלנו, כמה הוא יהיה? 20. הקופון יהיה 5 שקלים, K כפול R. הקופון יהיה 5 שקלים אם אין אינפלציה. 5 שקלים, 5 שקלים, 5 שקלים. אם יהיה אינפלציה, אז הקופון יהיה יותר מ5 שקלים. 5 שקלים ועוד האינפלציה. מחברים את זה. כן, מחברים. בסדר? זה מתבטא בסוף שמאבנים את זה, אז פשוט מאבנים את זה. עכשיו, אם היינו מוסיפים ל5 שקלים, 5 שקלים ועוד אינפלציה, ואז מאבנים ב8%, הריבית הנומינלית, נקבל בדיוק אותו דבר כמו לקחת 5 שקלים ריאליים, ולהבן אותם בריבית הריאלית. ולכן חבל על הכאב ראש של להפוך את זה לזרם מזומנים גדול יותר. אוקיי? אני אראה לכם אולי תכף דוגמה, אבל לפני זה בואו נעשה כאן את התזרים. המחיר בשוק שווה. חמישה שקלים, שזה הקופון הריאלי. חבר'ה, הקופון הריאלי שלנו הוא 5 שקלים. איזה ציר זמן יש לנו? פשוט ריאלית 5 שקלים במשך 5 שנים. לא אמרת שאתה עושה את זה עם האינפלציה עכשיו? לא, אני בכוונה לא עושה עכשיו עם האינפלציה. רגע. מענס? 5 ו... במה אני מאבן כאן? 3.84. אגב, האם זה מופיע בטבלה? לא, אז מה צריך לעשות? זוכרים את הנוסחה? יופי, בדיוק, הנוסחה של המאנס. נרשום את הנוסחה, נרשום את הנוסחה. נרשום את הנוסחה. החמש זה הקופון. 1 פחות 1 חלקי. אתם אומרים, יצא לכם 105.18? כן. אוקיי. כן. אגב, מכיוון שהריבית הנקובה, רגע, 5%, יותר גבוהה מהריבית שאיתה הבנו, נכון? 3%? אז זה יוצא גדול מ-100. ככה אתם יכולים לבדוק את עצמכם. נגיד את זה שוב. הריבית שאיתה חישבנו את הקופון היא 5%, הריבית שאיתה אנחנו מאבנים 3% ו... זה בפני עצמו, בהתאם לעקרונות שלמדנו קודם, אומר שהמחיר בשוק יהיה יותר מ-100, יותר מהערך הנקוב. זה הערך הנוכחי היום, אם חושבים שזאת האינפלציה. היום עוד לא הייתה אינפלציה.
זה הערך הנוכחי היום. בסדר? תסתכלי אחורה, השאלה הקודמת. כן. הדבר הזה נקרא אג"ח בפרמיה. כן. אג"ח בפרמיה. רגע, שנייה אחת, רגע, לפני כל השאלות. רק בשביל להבהיר מה זה היוון של ערך ריאלי והיוון של ערך נומינלי. אני אעשה רק את השנה הראשונה לדוגמה. בסדר? ובואו נראה מה יצא לנו. אוקיי? אנחנו נעשה כאן שני דברים. הקופון, חבר'ה, כולם להסתכל. הקופון הראשון הוא 5 שקלים ריאלי. כמה הוא נומינלי? כמה הוא במונחים נומינליים? 5 שקלים כפול 1 ועוד 0.4. למה? הוספתי אינפלציה ל5 שקלים. כמה זה יוצא? כמה? 5.2. תיקחו 5.2, תאבנו ב-1.08. זה לא קשור לתרגיל. זה לא התרגיל, זה קטע קטן מתוך התרגיל בשביל להסביר את ההבדל בין למה בעצם אני יכול לקחת זרמים נומינליים ולהבן בריבית נומינלית, או לקחת זרמים ריאליים ולהבן בריבית ריאלית. למה בעצם אני אומר שזה אותו הדבר? ניקח רק את הקופון הראשון, נוסיף לו את האינפלציה. קיבלנו זרם נומינלי. נכון? לקחנו 5 שקלים ריאלי, הוספנו אינפלציה, אנחנו מקבלים סכום נומינלי. נאבן את זה בריבית הנומינלית. כי אמרנו שזרמים נומינליים מאבנים בריבית נומינלית. כמה זה יוצא? 4.81. זה רק כיוון של הקופון הראשון מתוך כל הסדרה. עכשיו זה נומינלי. כן, היוון נומינלי. עכשיו היוון ריאלי. מה הכוונה? ניקח את 5 שקלים ריאלית, נאבן בריבית הריאלית. מהי הריבית הריאלית? 3.84, נכון? מי חישב? 4.81. נכון. ולכן אני אומר, זה לא משנה אם אתם לוקחים זרמים ריאליים ומאבנים בריבית ריאלית. או שאתם מאוד מתאמצים ומוסיפים את האינפלציה לכל ריבית נומינלי, לכל קופון נומינלי, ואז מאבנים בריבית נומינלית. זה, אין לזה שום הצדקה. עושים את זה ככה, בסדר? הגעתם לאותה המסקנה. היוון ריאלי, זרם ריאלי זה זרם בלי שאני מכניס לתוך המספר הזה את האינפלציה. כלומר, בעצם אני אומר, אני מקבל אינפלציה ועוד את מה שמופיע שם ריאלית. בסדר? זה הרעיון. טוב. הדבר האחרון להיום הוא משהו שאין בו חישובים. כאן אנחנו רואים נתונים הפעם לא על מקם אלא על דברים אחרים. בואו נתחיל לבדוק מה הם הנתונים במציאות. התחלתי באג"ח ממשלתיות. אג"ח ממשלתיות, פעם קראו להם שחר וגליל וגילון וכל מיני שמות. הייתה רפורמה לפני מספר שנים, עכשיו קוראים להם בשמות, עדיין יש את אלה שהיו שחר שהיה ל-20 שנה, הוא עדיין קיים. אבל כל החדשים שמונפקים, קוראים להם כבר בשמות הקצת יותר הגיוניים, כמו ממשלתי צמוד, ממשלתי שקלי וכו'. עכשיו אם ניקח רק את ממשלתי צמוד מדד, יש כאן כל מיני אגרות חוב, התאריך לפירעון, תסתכלו על הראשון, בעוד חודש, אתם רואים את זה? קוראים לו ממשלתי צמוד 6-13, עכשיו אתם כבר יודעים למה, נכון? חודש ושנה. התשואה ברוטו היא מינוס 1.9. כן, אבל מינוס 1.9 זה בגלל שהוא צמוד. בסדר? כלומר, שימו לב שאנחנו לוקחים דברים ארוכים יותר, אנחנו מקבלים תשואה חיובית. אתם רואים את שני אלה? למשל הדבר הזה הוא כמעט 20 שנה. אנחנו מקבלים בו 2.48% ריאלי
תוסיפו לזה אינפלציה ממוצעת של 2.5%, מה תקבלו? לא הרבה. תשובה טובה, אבל בערך 4.5-5%. יפה. עכשיו, קודם כל המחירים. אתם רואים שהכל כמעט כאן זה מעל 100? בסדר? זה פשוט הונפק שהריבית הייתה יותר גבוהה. אוקיי? הדברים האלה הונפקו כשהריבית הייתה יותר גבוהה, והיום כשהריבית יותר נמוכה, אני קונה אותם בשוק במחיר שהוא יותר מ-100. איך קראנו לזה? פרמיה, זוכרים? אנחנו קונים אותם בפרמיה. עדיין, אם אתם רוצים לשמור על ערך הכסף ועוד לעשות תשואה, כאן אתם רואים מה אתם צריכים לעשות בשביל להשיג את זה. אתם צריכים לקנות אג"ח ממשלתי צמוד לטווח יחסית ארוך, בשביל להצליח לשמור על ערך הכסף שלכם מעבר לאינפלציה. אז מי שיש לו תוכניות לטווח ארוך, זה אחת הדרכים שנחשבת יותר סולידית. פעם קראו לזה ריבית חסרת סיכון. למה היום לא? היום עדיין קוראים לזה ריבית חסרת סיכון, אבל יודעים שיש בזה סיכונים. כי גם המדינה עושה היום תספורות. אז זה המקרה הראשון. עכשיו בואו נהיה אופטימיים ונחמדים. בואו נלך לממשלתי ריבית קבועה. מה אנחנו נראה כאן? איזה תשואות? רואים את התשואות כאן? תסתכלו על זה. תסתכלו על האג"ח ל-20 שנה. אתם זוכרים שקודם היה לנו 2.5 בערך? אותו הדבר בערך, תוסיפו לזה את האינפלציה שלנו, את ה-2 ומשהו אחוז אינפלציה, קיבלנו כאן תשואה של 4.95 ברוטו. כלומר, אם תורידו אינפלציה של 2.5, תקבלו תשואה מעבר לאינפלציה של 2.5% בערך. אז זה מי שחושב לטווח ארוך. לטווח קצר יותר, כמובן, שאנחנו רואים שהדברים נראים אחרים. כאן עדיין מופיע שחר. כן, הוא ממש עוד מעט כבר נגמר. בואו נסיים בקונצרני. אג"ח קונצרני. באג"ח קונצרני תראו 1000% תשואה. איזה יופי. מה זה אגב? אוקיי, אז אולי לא כזה, טוב. אם אנחנו בודקים את האג"ח, יש לנו כאן אג"ח ב-300% תשואה, ב-48%, 45, 26, מה אתם אומרים? אחלה עסקה, לא? למה IDB? הנה, סקיילוקס. סקיילקס, 45%. טוב, לא? למה הם כל כך גבוהים? הסיכוי לתספורת מגולם במחיר. כלומר, אחרי שאני אוריד את השווי שאני אקבל אחרי התספורת, אחרי הסיכון המאוד גבוה, כמה יישאר לי באמת. ולכן אנחנו רואים תשואות כל כך מעניינות. מה אנחנו כן רואים בהמשך אגב? יש גם דברים אחרים. 3% וכו'. בכל מקרה, אג"ח חברות אמור לתת תשואה יותר גבוהה מאג"ח מדינה.